ברגע שאנחנו חזרנו, עוברים לידינו שני שוטרי עזר, אנשים מאזרח על ידיים פסקו, הילפס פוליצאי. ברכובים על אופנוע, על אופניים, עוצרים אותנו ושואלים מי הוא האחראי שלכם. האחראי שלנו היה בחור בשם חיים שטרן, שכבר ימים חברים בחיים מאוחד, נפטר גם כן לפני מספר שנים. הוא אומר, אני. אז אומרנו, תבוא איתנו. אנחנו רואים שמכשיר, מחלט הרדיו שהיה לנו היחידי, נמצא בידיהם. באותו יום הכיפורים, דרשו למסור. אספו מכל בתי היהודים בכל גרמניה את כל מכשירי הרדיו, הוציאו את היהודים מבתי הכנסת על מנת שילכו למסורו. גם אצלנו בהכשרה היה לקחו את המדריך. אנחנו חזרנו ללא רואה. היינו משוכנעים שיותר לא נראה אותו. אז הוא היה המדריך המקצועי, לא מדריך חברתי. ואנחנו שפופים, יושבים ויושבים ויושבים, בשעה 11 הוא מופיע. בשביל מה לקחו אותו? כדי לתת קבלה על הרדיו. הרגו אותי הגרמנים האלה. נתנו לו הקבלה. מספר ימים אחרי זה, המדריך החברתי שלנו, שהוא היום חבר הזורע. מי זה? אני אינני זוכר את שמו. הוא יעשינו זמן לא רב, כי אצלנו המדריכים היו בין היתר. קורט ריילינגו, מה שמוכר לך, שאחר כך נהרג בהולנד, האח של רודה, הזורע. היינס שוורזנס. צבי שרון. כן, צבי שרון. והאחרון, אינני זוכר את שמו. יש לי כמה שמות. רוזנטל או משהו כזה. הוא נקרא לברלין ביום שישי אחד, חוזר אחר הצהריים והוא קורא לנו לאספה כללית. פעם ראשונה שאנחנו ידענו מה זה מושג אספה כללית. אתם לא הייתם... היו לנו שיחות, אבל המושג אספה כללית לא אמר לנו שום דבר. והוא בישר לנו שהנה הוא בשל היותו ותיק, הגיע זמנו לעזוב. והוא עומד לצאת תוך זמן קצר לארץ ישראל ועל ידת, אבל הוא לא הסכים לעזוב אותנו בצורה כזאת ולחם שלפחות חלק מאיתנו יוכל להצטרף על מנת לתת לנו עידוד. ואומנם מתוך 35-36 חברים שהיו אישרו שיצטרפו מההכשרה שלנו שלושה איש. היו כמה תנאים מוקדמים, או תנאי אחת מוקדם, או שני תנאים מוקדמים, שהם כולם יהיו בעלי אזרחות גרמנית, ובידיהם נמצאים דרכונים בעלי תוקף. מהמספר של 35-6 ירד המספר ל-17. כיצד קובעים? על ידי הצבעה. כן? וזכיתי להיות אחת משל השלושה האלה. רגע, זה נורא מעניין. כל אחד מספר על קריטריונים אחרים. הצביעו... אצלנו בהכשרה בסקאבי, הצביעו כל החברים מי מתוך השבעה עשו. ואני זכיתי בין השלושה. זה יחס אובייקטיבי פנטסטי שהם חבר'ה, לא? אני רוצה לומר לך, היום כשאני מביט על זה אחורה, זה כאילו שאומרים, זה לצדימים. אבל כמו שגישה לא היה יכול לדעת. לא, אבל הכושר של הספקה, זה היה, אני חושב, זה רק הודות לאותו הנדמה לי שרוזנטל. כאור זה היה יום שישי, ערב שבת, הדבר בא לי כהפתעה. אני מוכרח, אני הגשתי למדריך, ואני מוכרח להיפרד מההורים. אני נמצא במרחק של 800 קילומטר מההורים, הוא נו טוב, בסדר. איך אני מודיע להורים? כבר בשנת 38 לקחו מהבית שלנו את הטלפון, לא היה. אז המזל היה שהיה בידי את מספר הטלפון של מאפייה בקרבת מקום, וצלצלתי לשם, וביקשתי שיקראו לאבא, וידעתי למה לקרוא לאבא. מי הגיע לטלפון? אמא.
ואני אעשה לי, אמא, אמא, אני עוד מעט נוסע לארץ ישראל. יצאת מדעתך ככה, תגובה אינסטינקטיבית, כמעט הסתירת שאמא, ולא מספיק שהרברט ואחת נסע, גם אתה צריך לעזוב אותנו. ידעתי למה שביקשתי את אבא, אז אמרתי, אמא, אני מבקש ממך. איפה אבא? אבל אין, הוא לא חזר מבית כנסת, כשלא היה מה לעשות, הוא הולך לבית כנסת בערב שבת. זו הייתה, זה חיי חברה. אמרתי זה, תקחי את מספר הטלפון. אני מחכה מחר בערב שעה זו, פה, אצל מנהל החווה, ותצלצלו. ואומנם כן, כבר 24 שעות, אבא מצלצל. ומילים היו מילים טיפוסיות לאבא. הוא אומר, ילד, כל חיינו היו קדושים לבנים שלנו, לילדים שלנו, שניים בסך הכל. פוג זונדחייט, כך בערך, תיסע בשלום. אבל אם את טובעת דבר אחד, שלפני זה תבוא להיפרד. זו שאלה, ברור! אני מאושר, ניגש למדריך ואומר לו, הכל בסדר, רק אני מוכרח לנסוע לאח. זאת אומרת, איך תיסע? אני אסע, כסף לא היה. אמרתי, תתנו לי את הכסף, אני אחזיר. איך להחזיר, אני יודע. אז הוא אומר, אני לא יכול לתת לך. אתה מוכרח לגשת לוינקל, לקבל אישור של מי שאמור להיות טרנספורטלייטר, הרבה דוד, מנחם דוד. אני ביום ראשון בבוקר רץ לוינקל, מדבר עם מנחם דוד, והוא עושה לי ככה. באותם הימים ובאותם השבועות החלו הבריטים להפציץ את גרמניה, אבל לא יכלו לחדור עמוק פנימה, שאז לא היו המטוסים המתוחכמים, והגיעו בערך לאזור של הריין, כן? ושם זרקו, אתה צריך שהם יבואו להפתיע אותך? אין דבר כזה, אבל הוא אומר, אתה לא תלוי בי, משום שאנחנו נמצאים במצב של היכון, אנחנו לא יודעים מתי מי קרה. זה יכול להיות מחר, זה יכול להיות בעוד שבוע. צריכים להיות מוכנים. אסור לחזות הזאת. ואני ביום ראשון זה, בערב שוב פעם מצלצל, ושוב פעם אמא באה לטלפון. אמרתי, אמא, אני מצטער, אני לא יכול לבוא. אמא אומרת לי ערב, אפילו אם אני צריכה להגיע ברגל, אז אני אבוא אליך. אמרתי לה ככה, את יודעת מה, אם תבואי, תביא אבא איתך. הייתי בטוח שזה לא ניתן. ביום שלישי, אחר הצהריים, אני נמצא בשדה, אנחנו אוספים את תפוחי אדמה, תקופת האסיף. קוראים לי לבוא לחצר החווה, ואני בא, אני בא את אבא ואת מה. ניסים, הסתבר כך, יהודים כבר לא קיבלו היתר לנסוע ברכבת. כסף לא היה להם, משום שהם חיו רק מאותם הסכומים המעטים שהגרמנים נתנו להם מן החשבונות המוקפאים. הרי אחרי 38 כל כספי היהודים בבנקים הוקפאו, והם נתנו רק את המינימום שבמינימום. אבל אחות אמי הייתה נשואה לגוי. הוא קנה על חשבונו שני כרטיסים, על שמו מסור אותם בצורה זו פה. הגיעו בלילה לנו באיזה פנקסיון בכפר הסמוך, ובמחרת בשעה 3 PM היו צריכים לחזור, ושוב פעם תחת רכבת 6 קילומטר והולכים ברגל. אני לקחתי איתי אופניים איתי, כל הזמן הסתכלתי בשעון ודאגתי לזה שאני אגיע בדיוק בשעה היהודה, משום שזה כפר קטן, רכבת עוצרת, אוספת ונוסעת, בלי הרבה עניינים. ועל מנת למנוע באמת התמוטטות גם שלי, הצלחתי בזה, נסעו, והמילה האחרונה, אולי זו הייתה תקשור מצדי שהייתה, ואמא, ברגע שאני הגיע לארץ ישראל, אתגייס לצבא. והמילה האחרונה
של אמא הייתה אדי, אל תעשי את זה. נשאו וכנראה שהתו את התיווך הזאת. אני איש מצירותי, הייתי איש צופי, איש תנועה. מאותו יום. קפת אלה. זה היה 11 באוקטובר, 39. אני חוזר באופניים למרכזי, ובידי שתי קופסות סיגריות, אני משה סיגריה, עד שבא אותו מדריך לקח לי את הסיגריות. לצערי לא חדרתי מאז לשם. יומיים אחרי זה, ב-13 באוקטובר, נקראנו לברלין, הגענו לשם לפנות ערב, התאספנו באיזה אולם שאני יודע בדיוק מהו, החבר ששמו עכשיו רובן גולן, קור גולדמן. הייתי אצלו. הוא אשר נפרד מאיתנו, והיו עוד כל מיני נאומים יפים, ויצאנו בשני טרנספורט משלוחים שונים, בשתי רכבות שונות, לוינה. מברלין לוינה, אחת נסעה דרך ברסלאו והשנייה דרך מינכן. לפני זה קיבלנו כמובן הוראות מדויקות, מה לקחת ומה לא לקחת, אסור לנו לקחת מזוודות, אבל זה כבר סיפור שאז זה כבר סופר. לא, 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 זה הפסיפיק או זה... לא, זה הילדה, זהו, זה... לא, לא, זה הילדה, אתה צריך להמשיך. פסיפיק סופר הרבה, אבל הילדה אין חוץ מעדות שקעת. ההוראות היו שמותרנו לקחת אך ורק 15 קילו, אסור לקחת מזוודות, אלא הכל בתוך מילי גב, רוקזק. והיו בינינו, היו אצלנו איזה 400 איש, אנחנו חולקנו לשתי רכבות, 200 איש, סדרנו רכבות מיוחדות חתומות. היו בכל זאת כאלה אשר לקחו מזוודות, ואז המדריכים עברו ואמרו, צלג את המזוודה והם זרקו את המזוודה דרך החלון כאשר הכרנו לבין לבין אחי כולנו אתם זרקתם דברים השבים החולו וחולו לקחו אותו ישר לתוך אולם המתנה עצום טיפשית אותו מערום בדיקות, בדיקות לקחו אצל כמה חבר'ה שרונים, מצלמות, אצל בחורות, טבעות דברים הזה לקחו אבל מה שום דבר לא היה מותר לנו לקחת 10 מרק. 10 מרק. אנחנו עולים על אונייה שהייתה אוניית תיירים ל-50 איש לדנובה, מאוד נחמד מפחות, כשנכנסנו, אנחנו 200 כמה איש, 250 איש בערך, אין מקום. צירפו 20 שם? בינאים או ש... לא. אצלנו היו רק יקס. אחר כך הצטרפה אלינו מברטיסלבה, אונייה נוספת שהיא הייתה של צ'כים ואוסטרים, אנשי תכלת לבן, כן, תכלת לבן, בנצח, נצח. זה אלה שבקלדובו היו? איפה? בקלדובו, לא? לא, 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 אינני שלא. על כל פנים, אלה האנשים שהיו בצ'כים, מהם נמצאים במשקים, למשל בנען, חנן רומח, במאות מרדכי, שהם היו לפני זה בגעתון. והיו גם בקבוצת כנרת. דן לנה גם שם? יש אנשים שנמצאים אגב בהאוגן, אנשי השומר הצעיר, זה ממונקאץ' בעיקר. הם דוברי עברית היו. אני קצת. אח של רובן ואילה, איזה דוד. לא נשארו הרבה בקיבוץ. דווקא מהחלוץ שבגרמניה כן. יחסי, לא? לא. אני אף פעם לא יודע מה. אצלנו אנחנו היינו קבוצה של 13 איש נשארו שלושה. אומרים שזה הרבה.
רגע, אז אתם נסעתם בהילדה? כן, או ש... בהילדה, אז... לא, זו הייתה, לא, זו, העונייה הזאת לא נכנת. אז הוא הביא אותך, ברור, היא הביא אותך. אנחנו עברנו דרך ברטיסלבה, דרך הים, ים הדנובה הכחול, כן, כן. דנובה הכחולה, ביוגוסלביה, למשל, המתנו הרבה זמן, ושם באו אנשי הקהילה היהודית לעזרנו, והביא לנו נקניקים, שהיה לאכול, אוכל החריף. העונייה הייתה יוגוסלבית. יש לנו טבחים, ואנחנו לא רגילים לחריפים האלה, לאוכל המטובל הזה. מה שכבר היה, בעיקר רק מרק קיבלנו. אחר כך הגענו גם לסולינה, ושם עמדנו לעבור מיד לעונייה. ביוגוסלביה החליף לנו את הכסף הגרמני לדינרים יוגוסלביים, ותוך כדי החלפת הכסף, כלומר הערך ירד עוד יותר, וכשהגענו לסולינה אנחנו המתנו, היינו תחת משמר המשטרה הרומנית, אשר היא הצטיינה בזה שהיא עלתה לסיפון האונייה, על מנת לשמור מפני הסברים הרומנים, והם אשר גנבו לנו את הכל, זאת השוטרים גנבו. כל מה שהיה לנו, לרובות בגדים ומה עוד מה שנשאר, והכספים, והיה... בינתיים הגיע, כבר מספר ימים הגיע האונייה השנייה, זהה לאונייה שלנו, והיא עגנה במרחק קצר מאיתנו, והתייאשנו כבר כאילו אין אונייה, עד אשר באחת הימים, נדמה לי שחיתנו שם איזה שבועיים, שבועיים וחצי, אומרים, בלב הים ישנה אונייה, ואנחנו עוברים אל סירות ועוברים, עכשיו אני בכל הנסיעה שנמשכה עד סוף ינואר, חיכיתי רק פעם אחת, מהיום הראשון עד היום האחרון. הגענו לאותה אונייה, שזו הייתה אונייה של 600 טונות, ועליה 850 איש, כי נוסף ל-50 איש הוסיפו לנו אחר כך. נוסף לשתי הטרנספורטים של 800 איש, הוסיפו לנו הרומנים, היהדות הרומנית, עוד 50 רומנים, וזה היינו חייבים לעשות משום שיהדות רומניה אז עזרה לנו הרבה. את מכירה את הספר The Last Escape של רות? כן, כן. היא כותבת על העלייה שלנו. כן, כן. אתה קראת? כן, המפלט האחרון הוא משהו. רגע, באונייה שלכם היו רק מאכשרות או שהיו גם מבוגרים? היו אצלנו גם מספר מבוגרים, יוצאי או משוחררי מחנות ריכוז, מבוגרים מאוד, כן. היו מספר רופאים, דוקטור פלאום, דוקטור ארלה, דוקטור סקליס ועוד, וזה היה מזל שלנו. אנחנו בסוף הגענו למקום מסולינה, כאשר יצאנו, הגענו עד למקום שנקרא בלשיק, זה בגבול רומניה, בולגריה, ונעצרנו, ושם התחלף הצוות. הצוות טבע יותר כסף, וכנראה שלא היה שירות התנועה לתת יותר כסף, אז הם ברחו, ועד שאספו אחרים, ואלה היו חלק כושים, סינים, יוונים, כל מיני. אי אפשר להאריך בזה, שאין לזה סוף, אני חושב שבאותם שלושה וחצי חודשים של שהייה בים או במים, לא היה מקרה אשר יכול לקרות בחיי אדם אשר לא קרה, החל מלידה ועד ניסיון התאבדות והתאבדות ודליקה עם נפגעים, אחת נחבטה למוות, אחרים נפצעו קשה, ניסיונות התאבדות, טירוף, מחלת טיפוס. מ-13 באוקטובר עד 22 בינואר, כאשר אנחנו לבסוף הגענו אל הדרדנלים, עברנו את הדרדנלים, בלילה הוא ערה הספינה שלנו ונעצרנו על ידי בריטים. הבריטים עלו על האונייה
ואמרו לנו שהם חייבים לקחת אותנו, למרות שהיו בידינו נראות מזויפים שפנינו מיועדות לפנמה, איך מגיעים דרך ים השחור לפנמה, אבל הם ידעו כמובן, הם חייבים לקחת אותנו לבדיקה בקשר לקונטרבנדה. אנחנו עולייה הבאים של האויב, והקצין שבא ועשת את כולנו, הוא לא עוד ידידות, הוריד את האקדח ושם את האקדח על השולחן שלו מפחד. תוך כדי כך, 13 חיילים בריטיים, אנשי צי בריטיים, השתלטו על האונייה, על ההגה וכו' וכו' והשיטו אותנו. והוא אמר שיש שלוש אפשרויות, הוא יכול להוביל אותנו לקפריסין או לאלכסנדריה או לחיפה. והוא בוחר לקחת אותנו לחיפה. נו, אנחנו רוצים לנשק אותו. אבל לא יכולנו לעשות את זה בינתיים, כי אנחנו התארגנו להגנה. עזרה ראשונה, וברומניה גם דאגנו קצת לנשק אצל החיילים הרומנים. אני אפשר לקנות. כן, כן, כן. מי היה אחראי עלינו? היה, טוב, האיש היה אחת בשם בילי טיין, הוא מהצ'כים, במיוחד הצ'כים היו מבחרים לתנועתון, לתנועתון הם היו גם אנשים, היו אנשי, כולם קצינים בצבא הצ'כי. אצלנו האחראי בגרמנים היה מנחם דוד, אבל את מנחם דוד לא שמו עליו. ממש הצ'כים השתלטו על העניינים האלה, זה גם היה חומר אנושי, הייתי אומר, כמה הם היו הצ'כים? כמה אמרת? 50? הם גם כ-400, לא, לא, כ-400. יחד, כן, זה עולייה השנייה, כן. ערבים גרינהוט, היו אנשים. אתה יודע מי השיג את האונייה? מי? מי השיג את ההילדה? מי קנה אותה? לא, אבל אני יודע היום של אהוד אריאל היה חלק ניכר בזה, כן, אהוד אריאב וכל אלה, כן, אנשי אריאב, כן, זה היה עוד אונייה שם שלה, כן, כן, לא דרך, בעזרת גרמנים, לא, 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 ודאי שלא. אני מגיע כבר לסוף, אנחנו הגענו ב-22 לינואר אל המים הטריטוריאליים של חיפה בערך, איזה 7-8 קילומטר עוגנים, החיילים הבריטים יורדים, במקומם באו קצינים ושוטרים אנגלים וערבים, ונתנו לנו להבין שנביט היטב, זהו הכרמל, יותר לא נראה מזה, משום שיחזירו אותנו למקום שממנו אנחנו. ואז כבר הכל היה מוכן אצלנו כמובן, קודם כל הפגנות ושביתת רעב. וכאשר הביא לנו אוכל, זה רק לזה, למרות שאנחנו היינו רעבים. והקוריוז הוא, וזה נודע לשנים אחרי זה, שכשהביא לנו תפוחי זהב, התחלנו לזרוק אותם, מצאנו פתקאות. מהארץ? מהארץ, עם הוראות. ובין אנשי הסירה שהביאו, היה יהודי מחופש כערבי, אשר נתן הוראות לאנשי המפקדה שלנו ביידיש, וזה לא היה אחר אלא מי שהיה ברובות הימים, אחד החברים הטובים שלי, דוד קנמרי. ואנחנו חיבלנו בהגעים במערכת המכונות על מנת למנוע. כאשר ב-27 לחודש ניתנה הוראה להיכנס לנמל חיפה בזכות התערבות הסוכנות, והסוכנות הסכימה אז, נדלנו גם אחרי זה, שיורידו אותנו ונשאר עצורים עד גמר המלחמה. כן, עד גמר המלחמה. אי אפשר היה להשיג אותנו יד, ואז היו צריכים לסחוב אותנו, למשוך אותנו, ואז אנחנו בכבוד רב נכנסנו לאוטובוסים בליווי של שריוניות וכו' וכו', ונסענו להקליט, ונכנסנו להקליט, ואני היינו הראשונים,
אשר נכנסו בעתיד מחנה למופת בעינינו. את גדרות התיל לא ראינו, ראינו מקיון, ראינו הכל מצוחצח. זה שהיו צריפים, שגרנו שם 40 איש באולם אחד, זה לא חשוב. זה שם בית שימוש אחת בפינה, זה בכלל לא היה חשוב. דבר ראשון, דיזינפקציה, אנחנו היינו ראים ספוגים של קינים, וכאמור, היו אנשים מצב קשה מאוד, טיפוס וכל זה. בהתחלה זה בשביל היה גן עדן. כעבור שבועיים שחררו את אנשים. ואנחנו אמרנו, טו-טו-טו, הנה. אבל, האמת היא עכשיו, שאני לא יודע את המספר, אבל זה 5-6 לבטח, שאנשים שלנו הופרדו מכחיש מהר, נלקחו כנראה לאקו, וביניהם היו גרמנים. זה אמת את זה? זו אמת, זו אמת. אני לא יודע כמה מהם, אבל זה שהסתבר אחר כך שהיו גם גויים בינינו. כי אחר כך תמיד הטענה שהאנגלים כל הזמן פחדים ואין להם סיבה בעצם? לא, כנראה שהיו. כן, עכשיו, אני לא יכול להצביע בוודאות, אבל כנראה שהיה בזה משהו. חלפו שבועות, אנשים בחוץ, אנחנו בפנים. זה מצאתי בסוכנות הרבה. באו אלינו יהודי, זה אחיו של יעקב דורי, דוסטרובסקי, היה מנהל הסוכנות בחיפה. באה אלינו מישה רבית, אז רבינוביץ'. באה אלינו ברל רפט. לא ברל קצטרסון. לא עודד את רוחנו. ומצד שני קיבלנו גם הוראות. שבועיים אחרי שאנחנו נכנסנו, הגיעה עולייה של הרוויזיוניסטים. פנצ'ו? מה? לא, אה... כן, אולי פנצ'ו? לא, פנצ'ו לא הגיעה ארצה. אינני יודע. הם הסיתו יותר, למרות שהיינו במחנות... ביתר הם היה הרוויזיוניסטים, זה מדנציג? לא, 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 לא. היו גם שכים, נדמה לי שאיתם הגיע ארי ז'בוטינסקי. הם הסיתו, אבל אנחנו לא קוראים כל כך זקוקים להם, ואנחנו גם די יפה, והיה אז עניין של הספר הלבן, קרקעות וכולו, שבתנו, שבתנו רעב, עשינו סקנדלים, קיבלנו מכות בלי סוף, והשתגענו. 6 חודשים, באו אנשי הסוכנות והודיעו לנו, באו אנשי הסוכנות ואמרו לנו שתותו אתה משתחרר ויש הבטחה, היות ואנחנו היינו מחנה גדול ליד הים, שאם האיטלקים יתחילו להפציץ, אז יוציאו אתכם מהר. ראינו שאיך שהפציצו את הריפיינרי, ראינו את הוא מרחוק את הראשון, אותנו לא, להפך. אילצו אותנו לחפור שוחות וכל זה, עד שבסוף יולי קיבלנו, יכולנו לצאת, אבל לא קיבלנו לגליזציה. כדי להיות לגלי בארץ הייתי צריך לשרת 5 שנים בצבא הבריטי, ורק אחרי זה יודעת משלחתי לגלי. זה בקיצור. קיצור, לא, זה נורא מעניין, אבל עוד שתיים. ואחיך כל המלחמה נשאר באנגליה? אחי, כן, אחי אחר כך גם מטעם התנועה עוד בנובמבר 39 התגייס לצבא הבריטי. ביום הפלישה לאירופה, עבר לאירופה, הגיע עם צבא הכיבוש לברלין, ישב בחיל המצב בברלין, באיצטדיון האולימפי בברלין, רייכספורטפלד פון שמון דרוסטן. שם הוא פגש את רעייתו לעתיד, שהיא יהודייה שהסתתרה, שוב פעם חצי יהודייה, אבל היא יהודייה, הסתתרה, ומאחר שהיה קיים בגרמניה החוק של ה-non-fraternization, אסור היה לו להיפגש איתה, כי בעיניה האמריקאים והאנגלים, היא הייתה יהודייה. גרמניה. הגרמניה. לאט לאט זה הסתדר, הכל כתוצאה מזה הוא, שהיה צריך להשתחרר כבר בתחילת 46, העריך את שירותו עד אשר ב-47, במרץ 47,
הוא נשא אותה לאישה בטקס צבאי, רבני צבאי, חזר לאנגליה ב-47 ואחר כך עבר לאמריקה. ומההורים לא שמעתם איתו? שמעתי. יש בידי צילום של הגלויה האחרונה של אמי, אני ידעתי, זאת היה לי קשר לצלב האדום, גם עם קרובים שלי בהולנד, קרובים חצי יהודים, שהם נלקחו בתחילת 42 לגנרל גוברמנט באזור דובלין, ואחרי המלחמה, כשפגשתי את קרוביי, הייתי תלויה, מ-1 בספטמבר 42, שם אמא כותבת מספר שובות, מתחננת שישלחו בגדים, שאבא איננו אומרים שהוא בסדר, דואגת לשני הילדים, וחותמת נשיקות פתע, ומתחת לזה כותבת דודה אחרת שלי במילים אלה, זו אבן הטמן רטע בקרנומה. כרגע לקחו, ב-1 בספטמבר 42. והקרובים ההולנדים נשארו? הקרובים ההולנדים נותרו בחיים. הדודה שלי, אחות אמי, שהייתה נשואה לגוי, היא במשך כל...